מה, כל יום צריך לאכול? מה, אי אפשר לאכול שנה וזהו? מה, אז עוד כל יום צריך לאכול, האדמה, וצריך לאכול כל הזמן, מה לעשות? עכשיו, אבל יש עוד טריק, מה יעשה בן אדם שרוצה להביא את עצמו למצב שהוא יוכל לא לאכול כמה ימים ועדיין נשאר בחיים? אז הוא צריך לאכול יותר קודם ולהשמין. אז כאילו אין לו שום מנה. מה זה אומר בדימוי שלנו? זה אומר שאם אתה רוצה לתחזק את הרצון, אז תרצה יותר, כאילו, תעלה את הרף, ואז אם אתה נופל, אתה נופל איפה שאתה עכשיו. זאת אומרת, אם אתה תשטוף לעצמך את המוח שאתה רוצה משהו אחר יותר, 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 אז כאילו בעצם, אתה בעצם שום, אתה כאילו מתחזק את הסטטוס הנוכחי שלך. זה גם סוג של אופציה. כאילו אם אתה רוצה להישאר במקום מסוים, אז תלך יותר ימינה, ואז אתה תמיד כאילו תנווט בין איפה שאתה באמת רוצה להיות, לבין המקום האחר, שאתה כאילו תמיד תיפול עליהם תשלם. האם זה לנצח? כן, זה לנצח. אבל זה בכל דבר? כן, זה בכל דבר. למה כשאת שואלת אותי אם זה בכל דבר, למה את הולך את התשובה ולשאול אותך למה את מסתוונת? כי יש תשובות שהן נכונות מצד ההגדרה של הדברים. המהות של השאלה שלך, האם אפשר לקחת צורה ספציפית ולתפוס אותה בצורה מוחלטת? שבאופן מוחלט, זהו, נגיד. התשובה באופן מוחלטת היא שאי אפשר. אתה לא תומר באופן מוחלט לדעת ש... זאת אומרת, אתה לא תוכל לתפוס באופן מוחלט את זה, זה ברור, אבל השאלה אם לא... זאת אומרת, שיש דבר טוב ודבר רע, זאת אומרת, מבחינתך, ואתה יודע שאתה נמצא במקום הראשון שהוא לא טוב מבחינתך, אתה רוצה להגיע למקום השני, אבל אם שכבר הגעת למקום השני, ואתה יודע שיש בזה את היתרונות ואתה מרוויח מזה והכל, זאת אומרת, השאלה היא כאילו... עכשיו אני אעשה לך את הבשורה רעה. לפעמים, כשאתה משיג משהו, אז תראי במה זה תלוי. כן, לפעמים כשאתה משיג משהו, אתה כבר פחות רואה פה את היתרונות. תגיד לי, אתה מרוכז שם? כן. אז תעצור בו כשמה שאתה עושה. תעצור, תעצור. תעצור, בוא, אנחנו מדברים עליך עכשיו. כן, אני חושב. לא, אנחנו מדברים בדיוק עליך. בדיוק. לפעמים בן אדם משיג משהו, ואז דווקא בגלל שהוא השיג אותו, הוא כבר לא רואה את היתרונות במה שהוא השיג. תמיד רוצה להשיג משהו. אז שהוא השיג את זה, הוא כבר לא רואה את היתרונות בזה. הוא כבר לא רואה את היתרונות בזה, הוא רואה את החסרונות בזה. למה? למה? כי זה תלוי כמה אתה זוכר את החסרונות מהסיבוב הקודם. כדי לרצות משהו, אתה צריך... כדי לרצות משהו, אתה צריך לחשוב שיש בו יותר יתרונות מחסרונות. עכשיו, כדי לחשוב שמשהו מסוים יש יותר יתרונות מחסרונות, אתה בעצם צריך לדמיין את הרע ולהגיד, אוקיי, איזה מזל שאני לא שם. כדי להגיד איזה מזל שאני פה, אתה בעצם כל מה צריך לזכור את השם הזה. שלפעמים אתה כבר נכנס לפה ואתה מתרגל לפה, ואז אתה כבר שוכח את השם. ואז אתה כבר לא טוב לך פה. אתה אומר, לא, אני רוצה להיות שם. ואז אתה חוזר לשם, אתה אומר, אני רוצה פה. מיוחד שעם הזמן. נכון, נכון, נכון. ולכן לפעמים, הדבר הכי טוב שיכול לקרות לך, ונגיד איזה טראומה כזאת, שאז הטראומה שומרת עליך שלא תרצה לחזור לשם עוד פעם. מה לא יכול לעשות את החיים? במקסימום אתה יכול להזכיר לעצמך את היתרונות שיש לך במקום הזה. אתה לא יכול להגיד... יש דבר שנקרא רשימו. קודם כל יש דבר שנקרא רשימו. מה זה אומר רשימו? רשימו זה רושם. זיכרון תמיד נשאר. בתת מודע, אתה תמיד זוכר ששם היה גרוע. עכשיו, דבר שני, אתה גם יכול לראות אנשים. אתה לא זוכר באופן מוכר. תלוי כמה רע היה לך שם. שאם היה לך שם כל כך רע... היה לך גרוע. נפרדת ממנה. עובר שנה, שנתיים, פתאום אתה לא זוכר כמה גרוע היה, פתאום אתה זוכר, מה, איך אני יודע, אתה זה. או הפוך, או הפוך. אוקיי, אבל זה משהו אחר, לא? איתה? כמה טוב אתה חושב שהיה? היה טוב. יצאתי מישהו. אני לא זוכר את הדברים הרעים. לא שאתה לא זוכר, אתה פשוט מעדיף לא לחשוב עליהם. למה? אז אתה תזכיר עצמך בכוח? לא, רגע, רגע, שנייה. קודם כל, אם לא תזכיר אותם בכוח, אז תנסו פעם, אז תזכירו לך את זה בכוח. זה סיפור אחר קצת, זה סיפור שנגיד מישהי שיוצאת עם מישהו, דוגמה, ואז נפרדת ממנו, ואז עכשיו היא לבד, או לא יודע מה, או אין לה את היתרון שהיה אצלו, ואז היא לא יודעת איפה להשיג את היתרון, אז היא אומרת, טוב, בוא נשקר ונגיד ששם יש את היתרון כדי שתהיה לי תקווה. אבל זה כאילו, זה משהו אחר בכלל, זאת אומרת, בשביל... כדי לא להרגיש רע במצב הנוכחי, אתה אומר, טוב, אז רגע, מה עדיף? להגיד שלא יהיה לי את זה בכלל? לא, עדיף, בוא נשקר, אבל נגיד שזה שם, ונשכח את החיסרון. אבל אתה לא באמת זו, אתה לא באמת שכחת את החיסרון. אתה עבודה שאתה זוכר את החיסרון. אתה פשוט
אתה אומר, מה אני ארגיש יותר רע? אם אני אגיד ששם יש חיסרון, או אם אני אגיד שאין, כאילו שאני אראה שם את היתרון ואגיד שאין שם חיסרון. כי אם את תזכרי את החיסרון שיש בבן אדם ההוא, אז בכלל תשארי לבד, ובכלל תגידי, טוב, אז אין לי תקווה לעולם. זאת אומרת, אני מעדיפה לשקר ולהגיד שאני לא זוכר את החיסרון וזוכר את היתרון, בשביל להרגיש טוב עם האשליה ועם החלום, שאולי יום אחד יהיה לי טוב שם או משהו כלשהו. מה זאת אומרת? נגיד, אתה לא מתייחס, אבל אנחנו עברנו קצת, אבל אנחנו קצת סטינו מהנושא. זה אומרת. אז בואי נדבר עליו בנפרד. בואי נדבר עליו בנפרד. בואי נחזור לשאלה הראשונה שלך. לא, אמרת, השאלה הראשונה, אמרת שכל זיכרון אתה כאילו בסופו של דבר לא שוכח אותו. השאלה באיזה רמה, השאלה באיזה רמה, אם כלב נשך אותך, אתה תזכור את זה עד סוף חייך, אבל אם כלב גם היה לך נחמד איתו, אז יכול להיות שחוויה תקזז חוויה אחרת. תראי, בסיכומו של דבר, זה סוג של עבודה יומיומית. אם אתה רוצה לקחת צורה מסוימת, ולהיות בטוח שב-100% אתה תהיה בה ולא ב-100%, להיות משוכח שאתה תשאר בו ולא בדבר אחר, אתה כל הזמן צריך להגדיל את היתרונות ולא את החסרונות שבדבר. אין איזה טריק שתדבק לשם, כאילו. ולכן לפעמים בזוגיות, אחרי הרבה שנים נמאס לך. למה? כי אתה שכחת שהיית לבד. והרבה פעמים שאתה לבד, אה? נכון, זה הכוונה. כי אתה לא רואה כבר את היתרונות שלה ביחד, כי אתה לא זוכר את החסרונות שלה לבד. עכשיו, אני לדוגמה, מהיבט מסוים, אחד הדברים הטובים שהוצאים לי בלפגוש אנשים, אני פשוט זוכר מה היה פעם, מה זה טוב לי מהיום. מהיבט מסוים. כשנראה מישהו מתוסבך, אני רואה איזה מזל שאני לא שם. כאילו, מהיבט מסוים, למה מהיבט מסוים? כי מהיבט אחר, גם אני שם, מהיבט אחר, אני רוצה להיות שם, לא שם, אבל מהיבט מסוים, כשאתה רואה מישהו אחר, אתה אומר, איזה מזל, נזכרתי, כי אתה לא חייב להיזכר על עצמך, אתה כאילו יכול להיזכר מה היה אתמול דרכו. סוג של... אנשים שלא צריכים לעשות את העבודה היומיומית הזאת. זאת אומרת, הם מסתפקים בצורה שיש להם. אין שום צורה יחסית שאין עבודה יומיומית לתחזק אותה. כל דבר, כל צורה יחסית היא ברת שינוי, ולכן זה אומר, והיא לא מחויבת שהיא תהיה היא ולא ההפך שלה, ולכן יש משהו שצריך להפעיל, לתחזק אותה. אבל אתה רואה אנשים שהם מאושרים. כן. שמה הם? אנשים ש... רגע, אוקיי. נגיד שאתה רואה מישהו שהוא בזוגיות, והוא בזוגיות, בלי שהוא עושה איזה עבודה יומיומית לתחזק את הזוגיות. נגיד, אוקיי. לא, נניח, תן דוגמה. אבל הוא, האם הוא נהנה מהזוגיות, או שהוא בזוגיות פשוט כן לוקח ללכת לרבן ולהתגרש? זאת אומרת, אם הוא ערבה והוא מחפש את הזוגיות הזאת, זה יפה, זה ההבדל. כי יש בנם שהוא שם, כי הוא שם. למה אתה גר פה? כי אתה גר פה. למה אתה זה? למה אתה מצביע X? כי אני כל החיים הצבעתי X. זה בכלל לא קשור ליתרונות וחסרונות. אבל אתה רואה, אנשים לא סתם חיים איפה שהם נמצאים, אלא מאושרים איפה שהם נמצאים, בלי לעשות את העבודה היומיומית הזאת. שנייה, אתה לא צריך לעשות את העבודה, אבל אתה צריך שפה יהיה לך את יותר בחסרון. אם נגיד אני אקח מישהו, בוא נלך מזווית אחרת, יש את המצב שבן אדם נמצא, נגיד יש בן אדם, נגיד לדוגמה שהוא היה שמן, והוא עשה דיאטה והפך להיות רזה, נגיד, ועכשיו הוא פשוט רגיל לאכול בריא. רגיל, טוב, רגיל. אבל יש בן אדם שהוא שמח מזה שהוא אוכל בריא, אבל זה אומר שהוא באופן מודע אוכל בריא, אוכל בריא, אוכל בריא. זה אומר שבתת מודע שלו, הוא מאוד חזק, זוכר את הלא רוצה להשמין. אחרת, לא יכול להיות שהוא עם תחזק את זה כל הזמן. יש אחד שהוא פשוט רגיל לזה. אבל אז הוא לא נהנה גם מזה. הוא פשוט רגיל לזה, כאילו. לא טוב ולא רע. יש אנשים אבל שפשוט לא חושבים יותר מדי, אז כאילו, כמו... לא, זה לא נכון. אבל אם הם לא חושבים, דרך אגב, אתם לא הטיפש. גם היה חכם, רק לא חשבת שהוא חכם. אבל תסתכל. עוד פעם, אם יש, תראה, זה או שאתה על מצב ניטרלי, אז אתה לא נהנה ממה שיש לך ולא סובל, ואתה לא מחליף צד, אבל אתה לא נהנה מזה גם כן. אבל אם אתה נהנה מזה, זה אומר שאתה מפחד לאבד את זה. וזה אומר שאתה זוכר את החיסרון שבהפך.